אז מה קורה? טוב, אין כוח לעשות התחלה? אני רק... יש לי ככה. אז אני התחלתי היום משהו חדש. אמרתי לו, כן. אני אנסה את זה, אם אני אוהב את זה, אני אמשיך את זה, אם אני לא אוהב את זה, אני לא אמשיך את זה, אהבתי. אז כאילו, בוא נראה. זה כיף. אנחנו גם נשים משחק שעדיין לא היה בערוץ, אני שיחקתי איתו כמה פעמים, שיחקתי בו כמה פעמים. חדש לערוץ. אני אסגור צ'אט, טאב. אני מקווה שיש אנשים שלא רוצים גזענים. למה אכפת לי? לא יודע. מה מדברים? לא רואים אותי. אני נורא במשחק הזה, במיוחד ג'אמפ רופ, אני אמות, אתם תראו את כל המוות שלי, זה מביך וזה כיף לי, אבל... ואולי די מצחיק, לא יודע, מקווה. וואי, שמעתי בסדר? מתי המשחק? למה אני מתקרב לשם? זה. משהו קרה עכשיו. זה אני יכול להגיד. השאלה שלי, מה קרה עכשיו? מי לא עושה סקיפ? אתם רואים. למה אני אם אני מדבר? אין, צ'אט. זהו. וואי. כעת עכשיו אני מתעטש. ציפור. זה כמו פנדה. מי שזוכר את המימה הישנה. אני חושב שאני אשים אותו. אני לא יודע. אוקיי, תקשיבו. הראש שלו אפילו בכל הסתכלות.
לא יכולה לטפל. לא. עצוב. לא, לא. פה. וואו. אדוני, בואו, אני אקח את זה. אתה קטן, עכשיו אני יכול לקפוץ. כן, אני קופץ, אני יכולה לקפוץ. הוא ריפא אותי. כן. אותי, ייי. אני עכשיו יכול אמיתי או אמיתי. מבק. תנסו, אמרתם, אתם לא נכנסים, זה בעיה אפשר לעבור? אפשר? טוב. בסדר, מצפן. מישהו בשחור, אפשר לעבור? אפשר לפתוח? אי אפשר. אני אהרוג אתכם. אני עכשיו אעבוד... רגע, הוא רוצה שאני אעבוד מכאן. אז אני לא אהרוג אף אחד, אפילו ב... מתי אפשר להרוג? אפשר להרוג קודם? אפשר להרוג קודם? הלו? מה אתה... למה אתה מתרחב? משולש. זה קרב. מעניין מי גד מונליסה. אני אבדוק. אני עמדתי לו מושלם. סתם, אני לא עמדתי לו באמת.
גבוה, מאמה, רוצה להגיע הכי גבוה שאפשר. רוצה להיות הכי טוב שבעולם. להיות הדילות גלגלה, עושה גלגולים, מתגלגל לגלגולים, ועושה גלגול גדול. היי, כן, אני עושה מלא אוכל, אז זה מביא יותר אוכל לשמה. למה יש לי כיף? לא אוהבת את שום כיף. איזה טוב, יפה, אין כן. קיי-פופ. תפסיקו לדחוף, לא יפה. אנחנו בתור אלגנטי, יפה. לא דוחפים, רק דוחפים. לא לדחוף, לא דוחף. עכשיו דחפתי, נכון? אתה יודע, יש לי 3 מאכלים. ייי! עכשיו לטפס. אני רוצה ללכת לישון, אני למעלה. אני יודע איפה אני רוצה להיות למעלה. אני רוצה להיות למעלה. שם. אני אצליח. עוד תראו. לא עשיתי את זה כלום. קפוק. אני מגן על עצמי. אני צריך שירותים. וואו, אתם מאוד טובים. אז... דיווח! כולם נלחמים כולם, מה? כולם גם? אני רוצה שירותים. אני רוצה לשתי. לא לשתי. אתה כמעט הרגת אותי? לא כמעט מדלים. אפילו שאני לא אמרתי, אוקיי, גם צריך לסכים שאמרתי לו. יש פה, אני חוזר מה זה שוב. יש לי עוגיה טעימה. אני אוכל אותה אולי עוד מעט. עכשיו, תקפוץ למעלה. במשחק הבא. אני שמעתי ש200 מיליון. מה המשחק הבא? Hide and seek. Hide and seek. Hide and seek.
תעשו את זה כל כך הרבה יותר גרוע מהייד אנד סיק. למה אנשים בחרו את זה? רומי עדיין חיה? זוהי הרבה יותר טובה. מה נשמע? על מה אתה צוחק? אני רוצה לטרוף אותך. במקום זה אני ארקוד עליך. אחרי זה יש ג'אמפים טוב, אני מקווה שיש מישהו שטוב עם באגים. אני האחרון, יופי. זה אומר שהכי פחות צריך אותי. יש מי שנגדנו נורא. למה הם טובים? פאק. סליחה. לא, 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 לא. למה הם בחרו את הקבוע? טוב, אז זה נראה לי יהיה הכל. אני מוסיף לעצמי עריכה עם מה שאני עושה שם. אוקיי, אז בוא, אני אעמוד כאן. אז זה הכל. אני מקווה שאתם אוהבים את הקטע חדש. אני די אוהב אותו. חושב שהוא יצא טוב. אז אצליח. אז אם אתם רוצים משהו, שאלה, תגובות, אפילו בתגובות. שם למטה, תגובות. אני אשמח אם תעשו סאב ולייק. וזה הכל. טוב, אז ביי. אז אני רוצה שכולם, אני נהנית מאוד מאוד בזה. אז יהיו עוד מאלה. יהיה סרטון מאלה. יש לי כבר רעיון, אני יודע מה הוא יהיה. זה יהיה קסם. זה מה שאני יכול להגיד. קסם.